שלי זה רק על פניית ציבור, על אנשים שאני לא מכיר, מעולם לא הכרתי, אני לא ידעתי אפילו מה מדובר. עזרתי, השתדלתי לעזור, בלי להיכנס לכל הפרטים. וזה הגיל הסיסור. ואני יכול לגלות לכם ששאלו אותי אם אני מכיר את, את האנשים, אמרתי לו לא. אם הם חסידי גור, אמרתי להם לא. אז התפלו. כאילו, למה עזרתי? אמרתי 80% מהפניות עליי, זה אנשים שאני לא מכיר. וזה האמת ויצא. וזה הגידס ישראל. אנחנו צריכים להמשיך בזה, לעשות, לעזור לכולם. אני חושב, מקווה שאצלי הדלת בטוח לכולם. הצוות שלי צוות חזק, הוא עוזר לכולם.